אקס פסטיגל, ריקוד שורות ילדים, חלק ראשון. אחת, שתיים, הורד ידיים. הרם ימין, הרם שמאל. רגל פתיחה עם היד, סגירה, מהר, מהר, מהר. אחת ושתיים, חוזר פעמיים. יד ורגל, יד ורגל. שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אצבע, אחת ושתיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת ושתיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. חלק שני, אקס פתיחה, אקס למעלה, צ'ה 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 סגירה עם המחייה, צ'ה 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 סגירה עם המחייה, סיבוב לצד אחד, סיבוב לצד שני, וידיים עולות, שש, שבע, שמונה, שתי מחיות, וכל החלק חוזר פעמיים. מוזיקה. שפים שבעולם הזה לא לא ידחקו אותך אל הקצה. אם תכיר בקסם בליבך, איש כבר לא יצליח להביס אותך. חושב שאין עוד בעולם קסמים. מה זה צופר? כל מי שחושב שאין כוחות לאנשים. אז בואו איתנו ביחד, נפליג את תוך האגדה. האוהל ארוז, הקרקס כבר מוכן.